attention, hold our winners. Okay, everybody, we just heard the Rebbe speak about Allah Nissim, the famous, famous tefillah that we say here on Hanukkah. Stop. They did the fire.
song, okay? Can you do that? Alright, let's try. The girls are gonna clap along, the boys are gonna sing along. Are you ready? Are you ready? Okay, because I'm not. Okay, I am. Can you hear that? One more time. You hear that, right? Okay, now I'm gonna play that harmonica, yamata, and kind of put together with my guitar at the same time. Are you ready? Here we go! You don't know that song? You don't know that song? Let's try it again. Oh, no. How about if we have a very special Hanukkah song?
I'm here for that. So if you want to play, if you think that you know the passion and love of the Hanap, so that we all make money. One show already put out the fire. Yeah.
سيم دخالي أعطيها أم سعدنا يا ليهاب خيسي أخذ يدك ومسبي ألقل خيغتين دلا سدنا يدبر في برق بس شمك شيلا إلام بعد فنحن نبرق يحمي أطاب يد إلام هللويا يسكادل ويسكادش مي ربا ויומד יברוק יוסי וימלך מלכוסי ויסמך בוקוני וקורב משיחי וחיי חיל וימי חיל וחד וחול בית ישראל בעגולה וזמן קורף ומרו אמי יש מי רבון בורך לעולם ולא מאומה יסבך וישתבך ויסבא וסרימה ויש נעשי ויש הדור ויש הלו ויש הלו שמיד קודשו וריחו ויילה מקום בחוסה ושרוסה תשב חוסה ונחמוסה דם ירום ביומו ואמרו אמן יאללה ויאבוי ויגיע יהיה עם ראש החידש הזאת Thank you.
Gadol, Hey Abraham, Hey Yitzchak, Hey Yaakov. Hey La Gadol, Hey Bevan, Hey Ra'el, Hey Yenjem, Hey Chassad, Hey Tevim, Hey Yaakov, Hey Zoych, Hey Chassay, Oves. ומביא גאיל מבניים למען שמוי ביהבו מלך יזר המשיע מגן ברוך אתו אדינוי מגן אברהם אתו גיבל אלום אדינוי מחיים מיסים אתו רב לישיע משי ברוח מרד הגשם מחר כל חיים בחסד מחיים מיסים ברחמים רבים שמח נפלים ורפי חילים ומתיר אסורים גם נושא שני אפור מחמך באור גבורי סמידי מלך מחממיס ומחיה ומצמיח ישועו ונאמן אתו להחיוס מייסים ברוך אתו אדינוי מחיי המייסים אנגישוך ונערי צוח הנה ים שיח זוי צפי קידש המשל שמחו קידושו ככוס ובל יד נביאך וכך הזה על זה ואומר קדש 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 אדינוי סבויס מולי כל אורץ כבדי לומס המשפחים ויימרים מוך אדינוי מנקים את דברי קודש וחוק הסוב לימוי אם לא אחד אינוי לא אלא מלאה יחצי אין לדבר דה הללויו אתו קודש ששמחו קודש שפי שמחול ימי הללו חסל ברוך אתו אדינוי אוהל הקודש עד חני לא דמדה סמרם דנש מנוחני מתחו חוכמה בין הבדועס ברוך אתו אדינוי חיינין הדועס השי נבין עשה סך ובכבד המלכים עבד הסך ועוזן בשב שלהם הלפניך ברוך אתו אדינוי הרויצה בזה שובות סלח לא נבינו כוחתנו, מחיר לא נאמר כן, וכיפה שם נקל טוב וסלח אותו, ברוך אתו אדינוי. חנון המעבר לסלויח, ראינו בנינו וריב ערבינו, גולנו מהירו למען שמך, כי אל רוז הגותו, ברוך אתו אדינוי. גאיל ישראל, פנו אדינוי בני רופא, שני ונבשי, כסלסינו אותו, ברוך הופו השלם על חום הכיסינו, כי אמר חיפי נמון ורחמון אותו, ברוך אתו אדינוי. רפי חילי עמו ישראל ברך עלינו אדינוי אלוהינו ששון עזיס ויש כל מיני סבסר לטבע ושם ברוך פני אדם ובסביני מטבעך וברוך שנשאין ראשון הטביס לברוך כי אתם מטבעתם בברך השונים ברוך אתו אדינוי בברך השונים דקה בשבע גודל חיר עושים ושנה יסקבי סגולוי עושים ומציח דבר המסו אורץ ליעצינו ברוך אתו אדינוי קבס נדחי עמו ישראל השיבו שבתן כבר שינו ויעשן כבר תחול הסמגים אנו חומכלין אתו אדינו לברכו וחסד וברחמים בצדק ומשפוט ברוך אתו אדינוי מלכי הפסקו ומשפוט ולמר שינם ארטיס כבר בכל אמין וכל הסדים כרגע הביא לכם עמך מאירו יקריסו ומלכוסו שומע סייה כדי שבחוס מגר וסכניה ומאירו ויומנו ברוך אתו אדינוי שווה רבים ומכניה הסדים על הצדיקים, על החסידים, על זכני עמך בישראל, על פרי לפני ספריהם, והגרי הצדק ועלינו, ימון הרחמך, דינוי אלוהינו, וסיין סוכתי וחול, אבי צריכים שמך ומסם, וכי נאמון, ולילום לא ינבש, כי וכה בתוכנו, ברוך אתו אדינוי, וישעון המבטח לצדיקים, ולשווי ויחו ברחמים תשוב, ושכם בשיחו כאשר דיברתו, וכיס את עבדיו דחומי בשיחו תכין, ובני עשר וקורי ויומנו בעניין אילום, ברוך אתו אדינוי. בוני ירושלים, אז צמח טוב ודב דחום, הירוס עצמיח לכאן, אוי, תור מישהו עשך, כי לישהו עשך כבינו כל היום, ברוך אתו אדינוי. מצמיח קרן ישועו. שמח אלינו אדינוי אלוהינו ורחמון רחם עלינו וכבל ברחמים וברוסי נס פילוסינו כל שומעת וסכנין עם אותו ומפנך מלכנו ריקום אל תשיבנו כי אתו שמע תפלס כל פה ברוך אתו אדינוי שומע תפילו רצי אדינוי אלוהינו ומחייסו תולסום שיהי ושאיף ועבודו לזה ויסח וישי סלוס ולסם ויהב וסקבל ברוצין סלרוצין תמיד עבדס ישראל עמך תן ועביסנו יעלה ויבוי ויגיע וירו וירוס וישומע ויפוק ויזוכר זכוי דנו וקדננו וזכוי נעביסנו וזכוי משיח בן דוד עבדך וזכוי ירושלים מקודשך וזכוי כל עמך וישראל לפניך לפרית על הטובו וחיינו לחסד ולרחמים ולחיים טובים ולשולים ויום ראש החודש הזה זכינו אדינוי אלוהינו בואי לטובה ופקדנו בואי לברכה ואישנו בואי לחיים טובים
وزاي شو برقم يم خصك لنا برقم ولين باشين كبرق عينينو كمالخان ونبرقم آتا وسخزانو عينينو وسبخلصيين برقمهم فروختو عدنوي همه خسير شخين عصاي لسيين מיידם אנחנו לא עושה דולי דבר בסיינו, לא אילם בד. זו חיינו בוגן, ישנו עצו לזה וזה. זו ידו לכל נספת, היא לא שכה. על חיינו עמצו מי עודך, ונשמי סיינה בכל זה אסלוח. ואל ניסך עושה בכל ימון, זו מדווי סך עושה בכל איס. ערב לבי כבסה הרויים, התאיב כלכל רחמך, המרחים כלסמך עשדך, כי מיילום כבינו לך. ואל הניסם, ואל הפוקם, ואל הגבוס, אבל שהוא יצא לפלויס, שעשית אביסינו, ביומים מוהים בזמן הזה. ומי מעט ישיוב ויחמין כהן גדוך אשם לא יבוא נפשם ומחטוף יובן הראשו לעמך ישראל ואשכיחם תוירו שכו להעביר מחוק ארצי נחו ויעתו ברחמך הרבים מעטתו למסו רוסם רבתו אסריבו מתנתו אסלינם נקמתו אסכמו אסם מסעת גביר מיד חלושים ורבים מיד מעטים וטמאים מיד תהירים ורושיים מיד צדיקים וזיידים עד איסקי סיירו שכו ולחוסית ראשם גדו וקודש בוי למך עולם חי ישראל עשיסו תשועה גדוי לא פוקון כיום הזה ואחר כך בואו ונחלת בביסך ופינו שכו לך ותהיה ראש מקדשך ודוגנס וחס ותקדשך וקובו שמי נס ימי חנוכה אלו להוידס ולהלל לשמחו הגודל ויעקולו מספח וישכם אמיס נסי שמחו מכינו תומד לא אלום ועד וכל החיים ידעו חסרו שמחו הגודל אלום כיתן ושעושן ועושן אסלו לתה ברוך עתו אדינוי הטייב שמך אולכנו אלו הידעס שם שלום טייב וברוך חיים חן וחסד ורחמים עלינו הכל ישראל עמך וחיינו אבינו כולנו כאחד באר פונך כי באר פונך נסעתו לנו עדינוי אליהינו חירס חיים והבס חסד וצדוק וברוך ורחמים וחיים ושלום וטייב אנחנו לברך עשמך ישראל וכל איסו וכל שעה ושלום מאך ברוך אתו עדינוי המבורך עשמו ישראל בשולוים סקדה ויסקדה שמי רבו יום הדברוך יוסה וימלך מלכוסה ויסמך וקונה וקורא משיחי וחייך נביא מלך אין לוחד לחוב ישראל בגול ובזמן קורב ומרו אמן חי שמי רבו מבורך לעולם ולומר מה יסבך וישתבך וישראל וישראל מה יש נעשה לא סולה סלוס מגוצו בריחו ואילם כבו חסה ושירו עשה ושחוס מנחמו עשה מרו אמן ביומו ומרו אמן יסקבר צולי סיינו ועושן חובי סוגם אבוין דבשמי אוהבים רואו אמי יש לו מרבו משמי וחיים טיימים עלינו וכל ישראל ממרו אמי אוי זה שולם ממרוים אובי עשה שולם עלינו וכל ישראל ממרו אמי ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצווה עשו וציוונו להדליק נר חנוכה ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעושו ניסים לבויסנו ביומים הוהם בזמן הזה
Call her up.
Моє ядіно, я ходиш, моє ходиш, скадав, віскадаш, мій раба. Я молив раху, я себе ямлюк, маху, я себе калека, мишихай. וחייכן וימיכן חדרו בישראל אבל מקו אמרו אמי יש מרדון ברך לעולם ולומר מה יסבך משתבך וישראל שלמם וישנעשן ועפלה שלוש מי קודש אבריכו די ועמקה בחסה ושיחו עשו ישראל ונחמה סתמרו ביומו ואמרו אמי יהי שלום רב ומשמי וחיים חייבים עלינו הכל ישראל ואמרו אמי עשה שלום אמרו ויעשה שלום עלינו הכל ישראל ואמרו אמי אל תירו מפחד וישראל Yeah, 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 yeah.